שלום כולם לעוד פרק במיינקראפט, והיום אני הולך לשחק בלאקי בלוק במיינקראפט עם המוד של הלאקי בלוק. יש כאן גם עוד כמה מודים כמו את המוד של הירובריין, אז יאללה בואו נתחיל. בינתיים הבאתי לעצמי הרבה סוגים של לאקי בלוק ומכל אחד סטאק. כנראה שזה יהיה סדרה בגלל שאי אפשר כאילו לעשות את כל זה בפרק אחד, אני חושב. כאילו אפשר, אבל זה יהיה בטוח ארוך. אז הבאתי לעצמי ארמור מאיירון ודברים כאלה, ואת זה ואת זה, וגם את זה, ואנחנו עכשיו מתחילים. כמו שאתם רואים כבר חצבתי 2, אוי. רגע, בוא נאכל את העוגה. נכון, אני לא רעב אז אני אוכל. אז אני אכתוב את הבלוק של הגולד. אני אשים אותו פה. כמו שאתם רואים יש לי את זה חדות. זה עושה, הכף הזאת עושה שהיא מרביצה יותר חזק. כאילו, מה שהכף הזאת עושה שהכי חמש. ככה קוראים לה כישוף, נכון? שהוא עושה יותר חזק. שהוא מרביץ יותר חזק, כן. אז עכשיו בואו נעשה עוד לאקי בלוק. אוקיי, הגנה 3. מה יותר חזק? אני לא יודע מה יותר חזק. כאילו, אני חושב שזה כאילו 5. כאילו, זה... מה? זה כאילו מגן 5. יונתן, אתה יודע מה יותר חזק? המכנסיים האלה או המכנסיים האלה? כאילו, מי מגן יותר חזק? זה, סינדבר? זה 5, זה 2. טוב, אבל מה עם ההגנה 3? לא, זה לא מוסיף יותר מדי. אוקיי, אז אני בינתיים לא צריך את זה. ובואו נפתח עוד לאקי בלוק. ושוב פעם זה... אולי תשים כמה ונפתח את כל שמור. נשים כמה ולפתוח אותם ביחד? אוקיי. אני לא חושב שזה רעיון כזה טוב, כי פעם קודמת, טוב, זה היה במוד אחר ששמתי כולם ביחד, אז במוד האחר של לאקי בלוק, מה שקרה, הרצפה נפלה מתחתיי, ואז היה מלא TNT, ואז פתאום נבנה משהו, וזה היה מטורף. אמרו שאני יכולה לשרוד את זה. נו באמת. איזה מעצבן אתה. לא שלא הרגתי את הכבשים. וגם יש מוד שמוסיף מבנים חדשים. אם אתם שאלתם את עצמכם מה זה, כנראה שלא ראיתם כי זה רחוק מפה קצת. זה מבנה חדש. רגע. אני אראה לכם. זה כאילו עוד מבנה, זה מבנה חדש. יש במוד הזה מעל 300 מבנים אפילו. כנראה שמי שעושה את המוד הזה הוא השקיע במוד הזה הרבה זמן. רגע, שכחתי. שוב פעם כלום. אלוהים! זומבי עושה את זה קל להרוג אותו. והוא אפילו היה עם שריון ארמור כמעט עם שריון מאיירון כמעט שלם. עושים את זה 5 וטרופים ביחד. מה? אז אוקיי. אם ככה אתה רוצה, אני אשים 4 ואני ארוס אותם. הבנת למה לא צריך לשים 4 ולהרוס אותם ביחד? מה זה? בבקשה שזה יהיה משהו טוב. מה זה עושה? אני אוהב, אין לי זמן. אומייגאד! איך שזה היה משהו טוב. בשנייה האחרונה זה היה טוב. אני אוכל קודם.
עכשיו רציתי אופס לא בזה. אני אשמור. אני צריך להתאמן על הפגיעה שלי. אני באמת לא כזה פוגע טוב. טוב, אז מה שאני אעשה עכשיו זה לשים עוד לקי בלוק. אני לא יודעת אם לשמור את זה כאן או שאשים את זה בתוך התיבה. אוקיי, את זה אני אשים בתוך התיבה, את זה אני אשמור אצלי למקרה מפלצת תבוא אליי חזקה וטובה מהלקי בלוק. יש גם מלא סוגים של לקי בלוק. בפרק שאני ננסה את הלקי בלוק. ושוב פעם זהו. כן. אני אפתח כמה תיבות ואז אני אשים את הדברים שקיבלתי בתיבה. אני הרבה פעמים לא מקבל. באמת. אני חושב שהמועד בואו נגיד ככה, אני לא רוצה להגיד ככה, אז אני פשוט אגיד לא טוב. בגלל שכאילו, אני כבר, זה כאילו הדברים האלה כבר קורים כמה פעמים. קודם ששיחקתי זה כבר קרה לי. אוקיי. שרנס איקס. וואי, זה חזק. אבל זה על... טוב, אני לא שמתי את התאורתי, כי כנראה שכחתי. אוקיי. אוקיי. אני מוכן. אוקיי. זהו, סיימתי את המשחק. זהו, צופים, ביי, יש לי את הביצה של הדרקון, לא סתם, אל תצאו, באמת אל תצאו. אבל באמת יש לי את הביצה של הדרקון שזה טוב. כאילו נראה קצת קצת שלה. אוקיי, אם יהיה לי תכף משהו, אני שומע אותו. רגע, זה אני קם. אוקיי. מה? אוקיי, הדברים הצהובים זה מורים, אני חושב. והאדומים זה כאילו חיות. אני לא מבין כזה הרבה. אוקיי, זה אני. אוקיי. כאילו אתם רואים את המפה הזאת שבצד, שם זה גם אחד מהמועדים. אז אני מדבר עליה. אוקיי. יש לי איזה... טוב, אני אפתח עוד לכיוון. עוד פעם זה החרב הזאתי. טוב, כנראה שזה טוב, בגלל שאני יכול לעשות את זה. רק שהחרב לא תהיה מחושפת, נכון? תראה. אם אני אחבר שתי היא לא תהיה מחושפת. צריך להסביר לי בשביל זה. רגע, מה חרבות עושות אבל? מה? מה חרבות עושות אבל? צריך אנביל בשביל זה. כן. מה חרבות עושות אבל? וואו, זה חדות כאילו 10 ממש, זה כאילו יכול להרוג אותו ככה. זה שרטנס איקס, כאילו. כן. איקס לא אומר 10. כן, הבנתי, כן, אני יודעת את זה כבר. מהארון. כנראה שגם היא חזקה. כן, היא חזקה. עכשיו אני אזרוק את האחר מהארון האחרת של התיבה. ברור נראה. ואיזה כישופים יש עליה, אוקיי. זה הכישופים שיש. אני אזרוק גם את שתי החרבות האלה לתיבה, כי אני לא כזה צריך אותם בינתיים. אולי אני... כאילו גם ככה יש להם ממש קצת דורביליטי, אז מה... טוב, זה לא משנה. מי נסי יותר, אני לא יודע. אופס, בטות. אוקיי, עכשיו, מה שאני אעשה עכשיו, אני אשים עוד, עכשיו זה איירון, באמת הייתי צריך איירון בשביל זה, אבל אני צריך הרבה יותר איירון בשביל זה.
פעמים ברצף תפוחי אדמה. אני יכול לראות אותו קודם כל על הקיבוץ. מה? אני צריך לראות אותו קודם כל משתקת. אוקיי, עם כל הסרט הזה, או של כל האחרים גם. להראות לכם משהו מגניב, שבטעות שמתי את זה ככה על הראש, וגיליתי שאפשר לשים את הלאקי בלוק על הראש. זה כל הסוגים של הלאקי בלוק, גם אותו נגיד. זה היו הדברים היחידים שהלאקי בלוק של המוד הזה מוסיף, כאילו, אני לא מבין. אם כן, אז אני פשוט מפסיק את הסרטון. אוקיי, עכשיו, כנראה שהרבה מהצופים רצו שאני אשים שוב פעם 4 ביחד. הנה, אוקיי! האמת אני מסתכל לשים 4 ביחד, אבל אני אוקיי, ביי כולם, ונתראה בסרטון הבא. רגע, אני אשים את הדברים האלה בתיבה. רגע. מה זה היה הרעש הזה, יונתן? טוב, זה לא משנה. טוב, אז ביי כולם. נתראה לסרטון הבא, יאללה ביי!